ברוך השם זכינו להוציא לאור ספר על כל חומש שמות, כל פרשיות חומש שמות, ספר שנערך בעמל גדול, במאמץ גדול, ויש בו הרבה יסודות של חסידות, של פנימיות התורה, של ההתחזקות של רבנו בספר הזה. ספר נקרא על פרשת דרכים, על חומש שמות. כל מי שמעוניין לרכוש אותו מוזמן להתקשר אלינו או להתחבר דרך האתר, ונשמח לשלוח לו את זה.